אהלן, ברוכים הבאים לעוד סרטון כאן בערוץ שמוקדש לחפירות ולרלורים על קולנוע וסרטים והיום אנחנו נדבר על הסרט החדש של נטפליקס ובאופן מפתיע אני לא שונא אותו. כל מי שצופה בערוץ תקופה כבר יודע שיש לי בטן מלאה על נטפליקס ובאופן כללי על סטרימינג. אני לא חושב שנטפליקס עשו סרט טוב עד היום, אמיתי, כאילו הם קונים סרטים טובים והם באים לבמאים ענקיים ונותנים להם קארט uh, בלאנש, מה שנקרא, לעשות סרטים כאהבת נפשם, אבל זה אף פעם לא הפקה באמת אמיתית של נטפליקס מכל הלב. זה תמיד כאילו נותנים למישהו לעשות ומקווים שזה יצא טוב. ורוב הסרטים שנטפליקס עושים, מה לעשות? סליחה נטפליקס, הם לא טובים. ככה זה. כשאתה רוצה לייצר יותר כמות מאשר איכות, זה מה שקורה. אבל לפני שבכלל ניכנס לכל החפירה הזאת ועל הסרט שלשמו התכנסנו כאן היום, אני כמובן מודה לכם שאתם כאן איתי בערוץ וצופים ונהנים ואולי אפילו נרשמים. אני יודע שחלק מכם עדיין לא לחצו על כפתור הסאבסקרייב וזה ממש בסדר, זה הבחירה שלכם, אבל אם תעשו את זה, זה מאוד מאוד יעזור לסרטון הזה ולערוץ באופן כללי, לייקים וזה וזה, אבל תגובות, זה המקום שבו אנחנו יכולים לנהל את השיח החופר, חופר, חופר. על סרטים, ווואו כמה שיש לנו לדבר על הסרט הזה. אנחנו היום הולכים לדבר על הסרט Live the World Behind, להשאיר את העולם מאחור, סרט חדש של נטפליקס שעלה ממש לפני כמה ימים לשירותי הסטרימינג, אבל הוא כן הוקרן בקולנוע לתקופה מאוד מאוד קצרה, כי זה השטות הרגילה שנטפליקס עושים. הם מוציאים סרטים לקולנוע לאיזה שבוע-שבועיים, בגדול כדי שהם יהיו זכאים להתמודד על כל מיני פרסים, ואז הם זורקים את זה לסטרימינג שלהם, וכשאני אומר זורקים, הם ליטרלי זורקים את זה. הם משאירים את זה לידי האלגוריתמים, הרבה מהסרטים האלה ברמת ה-90 לא מקבלים בכלל הפצה ביתית, פיזיקל, שזה דיון אחר בכלל שאנחנו לא ניכנס אליו עכשיו, ובמקרה של הסרט הזה זה ממש מעצבן, כי הנה השורה התחתונה. סופר נהניתי מהסרט הזה. מה זה נהניתי? אני חושב שזה אחד הסרטים הטובים ביותר שראיתי השנה, והלוואי ואני אוכל שיהיה לי אותו בבית בבלוריי. כפי שהדברים נראים כרגע, זה לא הולך לקרות, ואיזה באסה. מה זה leave the world behind? להשאיר את העולם מאחור. זה הסרט החדש של היוצר, במאי, תסריטאי, סאם איסמאעל. שמואל אישמאעל, יש שיגידו, שאחראי על הסדרה מיסטר רובוט ועל הסדרה הום קאמינג ואנחנו תכף ניגש שנייה קצת בשתיהן. אז סאם איסמאל חבר לברק ומישל אובמה, שהחליטו שעכשיו שהוא כבר לא הנשיא, הם הולכים להפיק סרטים. אוקיי, בסדר. אז הם הפיקו לו את הסרט הזה, שמבוסס על ספר שמעולם לא קראתי, אז אני לא יודע להשוות. שמדבר על משפחה לבנה, שזה ג'וליה רוברטס ואית'ן הוק ושני הילדים שלהם, שסוחרים בית בלונג איילנד, בהחלטה של מהרגע להרגע. וכשהם מגיעים לשם, דברים מוזרים מתחילים לקרות, אין קליטה בטלפונים ובטאבלטים, אין אינטרנט בכללי, וספינה עולה על סרטון על החוף, מכלית נפט, שזה fucked up לגמרי, ובאמצע הלילה יש דפיקה בדלת, והבעלים של הבית שהם שכרו, שזה מהר של העלי והבחורה ששכחתי את שמה שמשחקת בסדרה המאוד מעצבנת אה, תעשייה, אז הוא והיא, אב ובת, אפרו-אמריקאים מגיעים לבית ומבקשים לישון בבית שהם השכירו למשפחה הלבנה. וכל זה כאמור קורה על רקע אירועים מוזרים ויש לומר אפוקליפטיים, ומהר מאוד אנחנו מגלים שהייתה התקפת סייבר עצומה על ארה״ב, ובואו נראה מה קורה עכשיו. זה ככה מתחיל הסרט. סבבה, אין פה ספוילרים אה, עד כה, אז לא לדאוג. כן יהיו ספוילרים בהמשך הסרטון. אני מזהיר, אני אומר את זה שלא יהיו טעויות. אני הולך לדבר על העלילה, ובעיקר על הסוף, כי אני חושב שזה מה שהופך את הסרט, זה בין הדברים שהופכים את הסרט לכל כך זכיר בעיניי. אז על פניו יש לנו פה עלילה שכאילו ראינו מיליון פעם בעבר, עוד פעם זוג, משפחה ואורחים לא קרואים, מבודדים בשום מקום, הם לבנים והם אפרו-אמריקאים, שוב, דברים שראינו בעבר, לא משהו חדש. אפוקליפסה, הפעם זה אומנם מתקפת סייבר, אבל זה כאילו אפוקליפסה ודברים מוזרים קורים, ראינו בעבר. מתח שנוגע בעולמות של אימה, ולמי שלא ראה את הסרט, אני אומר, יש פה רגעים טיפ-טיפה, אבל יש פה רגעים קצת גרפיים ומלחיצים מאוד, אז ראו, הוזהרתם גם המקרה הזה. בקיצור, Live the World behind על פניו לא מציע שום דבר חדש. אבל וואו, מה שהוא עושה. אחד הדברים הראשונים שעברו לי בראש מיד אחרי שסיימתי לראות את הסרט זה קודם כל שמחתי בטירוף שראיתי את השעתיים ועשרים האלה, שעתיים ועשרים. שמחתי מאוד שראיתי אותם כי את האמת זה בדיוק הסרטים שאני אוהב לראות. זאת לא יצירת מופת בשום צורה, אבל זה בהחלט סרט שמהדהד ומזכיר לי את העבודות הטובות יותר של M. Night Shiemalan, אחד הבמאים האהובים עליי, שגם כמו שסם איסמאל עושה פה, שהיה מלאנו אוהב לקחת דברים שכולנו מכירים, שהם כבר על גבול הקלישאות, ולעשות איתם משהו חדש, שעוד לא ראינו, ולגשת אליהם בצורה הייחודית לו. לא. אז עכשיו, אחרי שכבר למדנו להכיר את סאם ישמעאל, שמואל ישמעאל, אחרי שכבר למדנו להכיר את סאם ישמעאל במיסטר רובוט והום קאמינג, למי שראה, כבר נדבר עליהן, ובסרט הזה, את הסרט הקודם שלו אגב לא ראיתי, אני מודה ומתוודה. אז אחרי שלמדנו להכיר אותו ואת הסטייל שלו, אפשר בפירוש, אני יכול בפירוש להכריז, סם איסמאל הוא אחד היוצרים היותר מעניינים, ומבחינתי זכוכית מגדלת עצומה על כל מה שהוא עושה מעכשיו. כי אני באמת חושב שליב דה the בי Behind הוא סרט פנטסטי. זה על גבול הפשע שהסרט הזה מוקרן בנטפליקס וזה על גבול הפשע שהסרט הזה כנראה לעולם לא יקבל הוצאה פיזית. שאספנים מפגרים וכפייתיים כמוני מאוד רוצים שיהיה להם בבית כי זה סרט מעולה. עם זאת, וזו השורה האחרונה שאני אגיד לפני שאנחנו מתחילים להיכנס לספו... לעולמות הספוילרים, עם כמה שזה סרט מעולה, אני שומע ורואה וקורא מלא אנשים שהתעצבנו על הסרט הזה. לא הבינו מה הסרט רוצה מהם, לא מבינים למה הסוף הוא ככה. זה לא שהם לא הבינו כי הם לא מבינים, זה הם לא הבינו כי וואלה, הסרט לא דיבר אליהם והם לא התחברו אליו, שזה fair enough. יש הרבה אנשים שיש להם בטן מלאה על הסרט הזה, אז אם אתם חושבים שהסרט הזה לא ידבר אליכם, אולי התחלתם לראות והתייאשתם וזה וזה, לגיטימי. אישית, אני חושב שזה סרט פנטסטי, וכאמור, אחד הסרטים הטובים ביותר שראיתי השנה. ולמה? בואו נתחיל שנייה מהסיבות האובייס לחלוטין. הסרט הזה מדבר על איזושהי מציאות כאילו נורמטיבית שמופרעת ברגע בהיר אחד על ידי אירוע חיצוני, במקרה הזה מתקפת סייבר, ותוקע אנשים בתוך הבית שלהם במצב של אנחנו לא יודעים מה קורה עכשיו, יש דיסאינפורמציה או חוסר אינפורמציה מוחלט ופניקה ופניקה ופניקה. אם זה נשמע למישהו מוזר מאירועי מדינת ישראל מאז אה, אותו שביעי לאוקטובר, אובייסלי, כן? ברמה האישית זה פוגע בנו, גם בי זה פגע ממש כמו חץ בלב, זה כבר הכניס אותי לתוך הסרט. מעבר לזה, ורגע, הנה הולך להיות פה ספוילר, ספוילר, אני מזהיר שוב, תודה רבה. לבת של ג'וליה רוברטס ואית'ן הוק בסרט יש חיבה מאוד ברורה לחברים. היא מנסה כל הסרט לראות את הפרק האחרון של חברים, היא בלחץ לראות מה יקרה עם רוס ורייצ'ל. ואפילו נאמר עליה בסרט בשלב מסוים שחברים מייצג עבור הנוסטלגיה עבור מציאות שלא הייתה באמת. שזה די נכון, כי חברים היא הכל חוץ מריאליסטית. אבל למישהו כמוני, שגם איבד את צ'נדלר בח... בחודשיים האחרונים, וגם, אני מודה ומתוודה, אחת הנחמות שלי בשביל להסיח את הדעת מכל הטררם שקורה ברקע, זה לראות עוד פעם מלא פרקים של חברים. כי אני מת על הסדרה הזאת, מה לעשות? מאוד מעריך גם את סיינפלד, מאוד אוהב את סיינפלד, אבל ממתק הנחמה הנוסטלגי שלי הוא חברים. אני גדלתי בדיוק כשהסדרה כשהתקופ... הזאת יצאה, זה דיבר אליי בזמן אמת, וערב בראייה לאחור, והמוות של צ'נדלר שקרה ממש אחרי השביעי לעשירי בא אליי, כמו לכולנו, מן הסתם בהפתעה. יש אפילו סרטון שהקדשתי רק למאתיו פרי, אפשר אגב לראות את הסרטון הזה ממש כאן למעלה. אז... זה שהילדה הזאת יש לה כמיהה לנוסטלגיה שהיא בכלל לא מבינה, אבל ההורים שלה מבינים והם יודעים להגיד שזה גם אז היה משהו כל כך נוסטלגי כי הוא אף פעם לא היה אמיתי באמת, באמת פוגע בי גם ברמה האישית לגמרי. ובסיום של הסרט, כשהיא פותחת את הארון ומגלה את כל הפיזיקל מידיה הזאת, את כל ה-DVDs blu שממה שקלטתי ככה במבט ראשון בעין, היה שם בין השאר את באפי, שהיא סדרת הטלוויזיה שאני הכי אוהב בכל הזמנים. אז גם זה פגע בי, כי כמו שאתם רואים פה מאחורה, אני אוהב פיזיקל מידיה, ואני אוהב לצפות ב-DVD ובבלו -רי. אז זה שהילדה בסוף הסרט לוחצת על השאלת פליי ונשאבת לעולם הזה שהיא כל כך כמהה אליו, גם נגע בי ברמה האישית מאוד. מעבר לזה, הצילום בסרט... No, me, בניגוד להרבה סרטים שבהם הבמאים מנסים להתפוצץ על העולם עם צילום מרשים וזוויות ותנועות וזה, וזה כאילו מרגיש מאוד פייק ומאוד מאולץ, בסרט הזה זה מאוד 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 מכוון. כל תנועת מצלמה, show off ככל שהיא תהיה, היא מאוד מכוונת וזה ברור כבר מההתחלה ויש המון תנועות מאוד מאוד מכוונות ומאוד מוגזמות ומאוד גדולות ומאוד מושכות את העין. זה מאוד מאוד בכוונה, כי סאם איסמאל רוצה שתשימו לב לתנועת המצלמה הזאת ותבינו גם דרכה מה הוא מנסה להגיד. והוא אומר הרבה דברים בסרט, הוא מדבר על גזענות, והוא מדבר על אפוקליפסה כמובן, והוא מדבר על דיסאינפורמציה, והתלות שלנו במכשירים, ונוסטלגיה, וכן הלאה וכן הלאה. אז כל תנועות המצלמה האלה משרתות את המסרים שהוא רוצה להגיד. וזה עובד נהדר בעיניי, והרבה מתנועות המצלמה האלה בכלל לא אפשריות, יש פה הרבה רמאויות של מחשב וסטים מתפרקים וזה וזה, וזה מרשים כמו שזה אפקטיבי בעיניי כשאני רואה דברים כאלה, שוב כמו בסרטים של שי שיאמרן שיש בהם צילום מאוד אקספרסיבי, <צל> אותי זה מגניב. העריכה נהדרת, יש הרבה אנשים שיגידו ששעתיים ועשרים זה יותר מדי, אני לא מסכים, אני חושב שהסרט הזה היה בדיוק בזמן שהוא צריך להיות, ממש. פונקט, לא דקה אחת יותר, לא דקה אחת פחות. באמת נהניתי מכל שנייה של הסרט הזה, והתסריט שלו נהדר בעיניי. המבנה קודם כל, החלוקה לחמישה פרקים, היא לא רק חלוקה נרטיבית שאני מקבל ומבין וזורם איתה, זה גם מזכיר בתסרטאות את מבנה חמש המערכות, שהוא הפיתוח של שלוש המערכות, התחלה, אמצע וסוף, אז בחמש מערכות יש פתיחה, התחלה, אמצע, סוף, סיום, שזה קצת מה שקורה בסרט הזה, זה כאילו נורא בייסיק. אבל זה בעצם נורא מתחכם, וזה גם מתחכם כי סם איסמאל, כידוע לכולנו, שמואל ישמעאל, הגיע מהטלוויזיה, ממיסטר רובוט והום קאמינג, ואנחנו עוד שנייה הולכים לדבר גם טיפה עליהן. אז הוא יודע מה קהל הטלוויזיה אוהב ורגיל, והוא יודע שהסרט שלו הולך לנטפליקס, והוא יודע ששעתיים ועשרים זה המון זמן. אז הוא חילק את הסרט שלו לחמישה פרקים. אפשר בסיום כל פרק לקום, לעשות הפסקה, ללכת לעשות פיפי, להכין משהו לאכול. ולעשות בינג' על כל הסדרה הזאת שהיא בעצם סרט קולנוע ארוז ומדויק שעשוי פנטסטי. ועכשיו, רגע לפני שאני אגע בסיום ויהרוס לחלוטין למי שלא ראה ויתעקש להישאר עד עכשיו למרות שאמרתי שהיו פה ספוילרים, אני רק רוצה להגיד מילה אחת קטנה על מיסטר רובוט ועל הום קאמינג. את מיסטר רובוט ראיתי את העונה הראשונה וקצת מהעונה השנייה, מודה שלא ראיתי עד הסוף, פשוט כי העונה הראשונה מאוד עצבנה אותי, הייתי מאוד... עם הסדרה ורוצה להבין מה קורה והצילום היה פנומנלי. אני מודה ומלוודא שגנבתי אפילו אלמנטים מהצילום של מיסטר רובוט לסרט שלי שנקרא שירות פרימיום שאגב אפשר לראות בערוץ ממש כאן למי שזה מעניין. אז כל כך אהבתי את השפה הוויזואלית והדרך שבה סאם איסמאל מעמיד את הסצנות ומעמיד את השוטים היוצאי דופן עד שלחלוטין הלכתי וגנבתי את זה לסרט שלי. בממש כאילו גיליתי עולם חדש של כלים. אז אני מאוד מעריך את מיסטר רובוט ואני חושב שהיא משוחקת אחלה והכל כאילו שם אחלה, אבל הסדרה מאוד עיצבנה אותי בעונה הראשונה עם הפאנצ' ליין, עם הטוויסט המאוד מיותר הזה והמאוד צפוי אבל לא צפוי שבעיניי קצת הפך את הסדרה למאוד פלאט ולא מעניינת והאמת היא שבעיקר התעצבנתי כי גילו לי את זה לתחושתי מאוד מאוד מוקדם ונטשתי את הסדרה באמצע העונה השנייה. אם מישהו מכם ראה את הסדרה עד הסוף וחושב שאני צריך להמשיך, בואו דברו איתי כאן למטה בתגובות. נכון לרגע זה, אני מוצא את זה כבזבוז זמן, אבל אולי אתם תשכנעו אותי אחרת. הום קומינג, לעומת זאת, שהיא שיתוף הפעולה הראשון של ג'וליה רוברטס וסאם איסמעאל, הום קומינג היא מדהימה בעיניי. הום קומינג היא הסדרה הטובה ביותר שאתם לא ראיתם. שתי העונות שלה שהן שונות מאוד במהות שלהן ובסיפור שלהן ובקאסט שלהן. פאן פאנטסטי. אין לי מילים להסביר כמה נהניתי מהום קאמינג. באמת, זו סדרה שלא ראיתי מגיעה משום מקום. קראתי עליה איפשהו שהיא סדרה טובה, אמרתי יאללה בוא נראה. את העונה הראשונה סיימתי בלילה אחד, כי זה פרקים קצרים ובעצם זה כמו סרט של שלוש שעות. אפשר להגיד שזה סוג של חזרה גנרלית של סאם ישמעאל להמשך. כל כך נהניתי מהום קאמינג, גם הצילום פנטסטי, בניית הנרטיב מדהימה, איך שהוא חושף שם את השכבות ושכבות, באמת פנטסטי. העונה השנייה קצת פחות טובה מהראשונה, אבל כאמור גם הולכת לכיוונים אחרים לגמרי. סופר סופר נהניתי, אז הום קאמינג, המלצה רותחת, הסדרה הטובה ביותר שאתם לא ראיתם. ואם ראיתם, בואו נדבר כאן למת... בתגובות, אני ממש אשמח לשמוע. כי כמעט ואף אחד לא ראה את הום קאמינג, אז אם ראיתם אני אשמח לדבר איתכם. עכשיו בואו נדבר שנייה על הסיום של Live the World Behind, שבעיניי הוא סיום באמת נהדר, והוא גם מסביר כל כך יפה בעצם על מה הסרט. כי כאמור, לא מעט אנשים לא מבינים מה סמי אסמאעיל מה רצה מהם, ולא מבינים למה הסרט מתנהג כמו שהוא מתנהג, ולמה הוא נגמר כמו שהוא נגמר, כאילו הוא גם בסוג של cut ואין תשובה חד משמעית. אם הדמויות מגיעות לבונקר, לא מגיעות לבונקר, שורדים, לא שורדים. בעיניי זה סיום פנטסטי. קודם כל זה סיום פנטסטי כי הוא די ברור שהם מגיעים לבונקר, בינינו. המאהר של העלי ואית'ן הוק והילד, נאמר להם על ידי קווין בייקון ללכת לבונקר. אז הם הולכים לנסוע לבונקר, ובשלב הזה האפוקליפסה עדיין לא פרצה, אז אובייסלי שהם יצליחו לנסוע עשר דקות ולהגיע לבונקר. כשהילדה הקטנה נכנסת לבית אנחנו יכולים לשמוע את אימא שלה קוראת לה ואנחנו יודעים שאימא שלה והבחורה הצעירה בדרך לבונקר אז בואו, עכשיו בנוסף הילדה לא נועלת את הבונקר אז די ברור לנו כצופים שהם הגיעו לשם, סבבה? אז זה כבר התחלה, זה לא סוף לא ברור, זה מאוד ברור, פשוט סמי סמאל קטע את זה רגע לפני שנראה את ההפי הפי אנד הזה כי אנחנו לא צריכים את זה, כי ברור לנו שהכל יהיה בסדר. לפחות לרגע הזה, עם הדמויות, מה יקרה בהמשך הדרך, זה כבר סיפור אחר לגמרי וסרטים אחרים לגמרי. ובשביל להגיד לכם מה כל כך אהבתי בתסריט, אני קודם כל אפנה אתכם לאתר סריטה, יש שם ביקורת נהדרת שכתב אור סיגולי על הסרט הזה, אני מאוד אהבתי את הדרך שבה הוא דיבר על הסרט, אני בכללי מאוד אוהב את הכתיבה של סיגולי, אז הוא ניתח יופי את הסרט הזה, והיו לו בעיות עם הסוף. ואני רוצה להמשיך את הקו מחשבה שלו ולבוא ולהגיד כזה דבר. כל הדמויות בסרט עוברות תהליך מאוד מאוד ברור מ-א' ועד ת'. הם מתחילים ככה והם מסיימים ככה. יש איזשהו סימן שאלה לגבי הדמות של מהר של העלי, למרות שגם לדעתי הוא עובר תהליך תסריטאי מאוד מאוד ברור. כולם עוברים שינוי בצורה כזאת או אחרת, אבל לסרט הזה יש גיבורה מאוד מאוד ברורה, והיא ג'וליה רוברטס, כפרה איזה תפקיד נהדר היא עושה פה, היא משחקת את אמנדה, אם המשפחה, שכבר על ההתחלה של הסרט מצהירה על עצמה שהיא שונאת אנשים, היא לא אוהבת אנשים ולכן היא רוצה לברוח מהר מהעיר לאיזושהי חופשה. אגב, בהקשר לצילום, שימו לב לרגע הנהדר הזה שבו היא אומרת שהיא שונאת אנשים, יש זום מאוד מאוד יפה, מרכז אותה במרכז הפריים כדי שהיא תוכל להגיד את זה. ולמה אני שנייה סטיתי מהנושא הזה בשביל לדבר על הזום הזה? כי בהקשר לצילום שדיברתי קודם, שימו לב לעוד משהו מבריק בסרט. זה סרט שסם אסמאל יודע שהולך בעיקר לטלוויזיה, ועם זאת הוא מצלם אותו במסך רחב. סינמסקופ הכי גדול שאפשר, מעמיד פה שוטים רכבים מלאי נוף וזה וזה וזה, אבל הדמויות תמיד או בצד של הפריים, כשכל הפריים העצום ריק, כי הדמויות מבודדות, או שהן במרכז הפריים, וכל הצדדים ריקים לחלוטין, כי הוא רוצה לדבר על כמה שהדמויות האלה מבודדות בעולם ואין שום דבר מסביבם. ובנוסף לכל, בהמון המון מקרים, הוא ממרכז את הדמויות. כמו בזום הזה, שממש ממרכז את ג'וליה רוברטס בתוך ה-wide העצום הזה, הוא ממרכז את הדמויות בצורה מאוד מאוד ברורה, כי הוא רוצה לדבר לדור הטיקטוק. ודור הטיקטוק לא רואה ככה במסך רחב, הוא רואה במסך אופקי. ותמיד צריך למרכז לו את כל ההתרחשויות, ויש המון המון צעירים וילדים, וגם מבוגרים, שמאיזושהי סיבה רואים תכנים ככה, ולא ככה. מה נסגר איתכם? אבל בשבילם הוא עושה את זה, כדי שיהיה אפשר להמיר את זה לטיקטוק, וכדי שהטריילר יעבוד נהדר בפורמט של טיקטוק וסטוריז ואינסטגרם ורילז. אז עוד הברקה מדהימה של איסמאל, גם להשתמש במדיום, וגם לדבר על המדיום ולמרכז את הדמויות שלו, או לשים אותם בצדדים. פאן, פאן, טסטי. בואו נחזור שנייה לתהליך שאמנדה, ג'וליה רוברטס, כפרה עליה איזה תפקיד. בואו נחזור לתהליך המאוד ברור שהיא עוברת. היא מתחילה את הסרט כשונאת א� ומסיימת את הסרט בזה שהיא מחבקת את הצעירה האפרו-אמריקאית שהיא כל כך פחדה ממנה וחשדה בה לאורך כל הסרט ואפילו שלחה אותה למרתף. למי שלא הבין את האליגוריה הלבנים ושחורים, היא שלחה את השחורה למרתף למרות שזה הבית של השחורה בכלל כי היא העשירה וג'וליה רוברטס היא מעמד הביניים הנמוך. אז כאמור יש פה גם את הדיון הזה. ג'וליה רוברטס משחקת פה את קארן, סבבה? הלבנה, המידווסט האמריקאית. ליברלית בעד כולם, אבל בעצם שונאת את כל מי שהוא לא היא. כל מי שלקח לה את הביטחון ואת האמריקה שהיא מכירה. זה הדמות שהיא מגלמת, בצורה מאוד מאוד ברורה. והיא עושה את זה אומנם בחינניות ובצורה מאוד רילייטבול, אבל בכל המעשים שלה ובכל הדברים שהיא אומרת ואיך שהיא מתנהגת בסרט, אתה בעצם מבין שהיא קארן שאולי לא יודעת שהיא קארן. וכל הסרט הוא בעצם על האדם האמריקאי הלבן הטיפוסי, הקארנס. אלה שהם, שוב, הם לא גזעניות, הם נולדו לתוך סביבה שהם לא יודעים להכיל אחרת. וזה לא שג'וליה רוברטס לא אוהבת אנשים בסרט, היא לא אוהבת את כל מי שהוא לא היא. והיא לומדת בסרט להכיל את האנושות, את החטאים, אפילו פשעים, שהסביבה שלה והאנשים כמוה עשו לאורך הסרט. ואיך אנחנו מבינים את זה? אנחנו מבינים את זה דרך הצבעים, הצבי. הצבי שמופיע כל הזמן בסרט כסימן, כמו שהדמות של איסטן הוק אומרת, סימן מהתרבות המסו-אמריקאית, שזה מילה מאוד מאוד יפה להגיד, אינדיאנים. מהתרבות האינדיאנית, כי בתרבות האינדיאנית הצבי מסמל פריון, סובלנות, הכלה והיגיון, ואמפתיה. כל הדברים האלה זה הצבי בתרבות האינדיאנית. כל הדברים שאין לג'וליה רוברטס בסרט, והיא צריכה למצוא לאורך הסרט, וככל שהסרט מתקדם, הצבעים שעל פניו באים, כמו שאר החיות, להזהיר את בני האדם מפני האסון המתקרב, הצבעים גם מסמלים את התגברות הרגשות האלה אצל ג'וליה רוברטס. ולא סתם כשיש ערימות של צבעים שמקיפים את הנערה האפרו-אמריקאית הצעירה ומאיימים עליה, ג'וליה רוברטס מיד באה, מחבקת את הנערה ומבריחה את הצבעים. היא סופגת מהם את כל הערכים שהצבעים האלה מייצגים, ומגלה אותם בעצמה. על ידי כך, היא מבינה באיזשהו מקום את החטאים שלה כאדם לבן טיפוסי באמריקה. אמריקה, כן? לאו דווקא ישראל, אבל אפשר גם לחשוב על הקונטקסט הזה בהקשר הישראלי. היא מבינה את כל החטאים שהיא כאילו ביצעה, לא באמת, אבל היא מבינה את הסאבטקסט. היא מבינה את הדברים הלא מוסריים שהיא התעלמה מהם כבן אדם לבן טיפוסי באמריקה. והיא מאמצת את החמלה, מחבקת את הנערה, ושתיהן ביחד מסתכלות על העולם הישן, עולה באש, ומבינות בסאבטקסט שמכאן הן משפחה אחת, הן אמריקה אחת, הן עם אחד. וואו, חבר'ה, באמת נהדר, חפרתי מלא, אני ממש מתנצל על החפירה הזאת, מי ששרד עד עכשיו, אני מקווה שנהנתם, זה היה ארוך כמעט כמו הסרט. אני, אם זה לא היה ברור, אני חושב שזה סרט נהדר, באמת נהדר, גם המוזיקה פנטסטית, כולם משחקים נהדר, אית'ן הוק מדהים כהרגלו, מהר של העלים, מאוד קטן, מאופק, מאוד מאוד יפה. בקיצור, סרט נהדר, אני בשוק שאני ככה ממליץ ומדבר על סרט של נטפליקס, אבל הנה, סוף סוף זה קרה, נטפליקס עשו סרט מעולה, מההתחלה עד הסוף, יוזמה שלהם, כסף שלהם, הפקה שלהם, הלוואי והם ימשיכו ככה, רוב הסיכויים שלו. אבל בואו נהיה אופטימיים, כמו שהסרט הזה הוא בעצם סרט אופטימי. אני שוב מודה לכם שהייתם איתי כאן בחפירה הזאת, אם אתם נהנים מהתוכן שאתם רואים, תנו לייק, תנו סאבסקרייב, בואו נדבר בתגובות, זה, בשביל זה קיים הערוץ, כדי שנוכל ביחד לדון באופטימיות על כמה שקולנוע זה נהדר, ופיזיקל מידיה, ו-DVD, ובלו-רי, וג'וליה רוברטס, ואית'ן הוק, תודה רבה. תראו סרטים, תהיו נחמדים, יאללה ביי.